שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן, או יותר נכון להחליף, מסילות של מגירות בארון. כפי שאתם רואים, המגירות האלה כבר לא יושבות טוב, הן יושבות עקום, הן לא נסגרות כמו שצריך. מגירה אחת אפילו כבר הוציאו אותה מרוב שהיא לא ישבה במקום ולא הסתדרה. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נחליף את המסילות שהמגירות האלה יושבות עליהן. איך אנחנו נעשה את זה? דבר ראשון, אנחנו נמספר את המגירות 1, 2, 3, 4 כדי שאנחנו נחזיר אותם למקום בדיוק לפי אותו סדר. ורק כדי שתראו עד כמה מגירות שפה כבר נהרסו, אז אני רוצה שתראו את המגירות את המסילות של המגירה שהוצאנו. אם אתם תשימו לב פה, זה יתעקם, הגלגל הוא גם שחוק והוא גם יושב באלכסון בצורה כזאת שהמגירה לא יכולה לשבת עליו. ואם אנחנו נעבור למסילה השנייה, אז אנחנו רואים במסילה השנייה שיש את אותה תופעה שהמסילה היא תקמה והגלגל כבר יושב עקום, וזה מה שגורם למגירה לא לשבת במקום ובעצם לא לתפקד כמו שצריך. מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נוציא מגירה, אנחנו נדגים את זה על מגירה אחת, אבל זה אותו רעיון לכל 4 מגירות. אנחנו נוציא מגירה החוצה, את המסילות של המגירה עצמה אנחנו נפרק ונרכיב במקומן מסילות חדשות שקנינו בחנות, ולמסילה יש מסילה תואמת שמורכבת אחת בדופן הימנית ואחת בדופן השמאלית, ואנחנו נפרק את המסילות האלה גם כן ונרכיב במקומן חדשות. וזהו, וזה אמור לפתור את הבעיה, ותוך כדי אנחנו גם נראה, יכול להיות שתהיה לנו פה עוד איזושהי בעיה נוספת שאנחנו כבר מראש צופים אותה, ובמקרה והיא תקרה, אז אנחנו גם נטפל בה. אז דבר ראשון, אנחנו מוצאים את כל המגירות, ממספרים אותן, וכמובן מרוקנים אותן מתוכן, כי אנחנו צריכים להפוך את המגירה כדי להרכיב עליה את המסילות. אוקיי, לקחנו מגירה אחת, רוקנו אותה מכל הבגדים ומה שהיה בתוכה, ובעצם לכל מגירה יש 4 חלקים של מסילות שקשורים אליה. 2 חלקים מורכבים על המגירה עצמה, החלק הזה והחלק הזה, שזה החלק הזה, ועל הדופן של הארון יש את החלק הזה. ואז מה שקורה, המסילה פשוט מתיישבת בצורה הזאת ומטיילת. זה החלק שהמגירה יושבת עליו, זה החלק של הדופן, ובעצם בצורה הזאת המגירה נכנסת וזזה, אוקיי? עכשיו אם אנחנו ניקח את החלק הזה שהוא חלק חדש ואנחנו נסתכל על החלק הזה, אז אנחנו נראה שגם פה החלק הזה פשוט יתרומם למעלה ויתעקם, והחלק הזה ישר, וגם הגלגל הוא קצת שחוק, וגם אנחנו נראה שפה יש הרבה סימני שחיקה מהגלגל שיושב על החלק של המסילה שהוא על הדופן של הארון. איך אנחנו מחליפים את זה? בצורה מאוד מאוד פשוטה. יש פה 3 ברגים או לפעמים יותר שמחזיקים את החלק הזה של המסילה על המגירה. אנחנו נפרק את הברגים האלה, את 3 הברגים האלה, ופשוט ניקח ונרכיב במקומם את המסילה הזאת. אז אנחנו לוקחים הברגה ופשוט פותחים 1, 2, 3 ברגים, זה אנחנו כמובן נזרוק, ומרכיבים במקומה את המסילה החדשה. מה שחשוב לעשות, להקפיד שהמסילה תתיישב עד הסוף כאן על החלק של המגירה. אנחנו יכולים להבריג באותם ברגים שהיו קודם, אנחנו יכולים גם להבריג את הברגים במקומות אחרים, זה לא כזה משנה. ופשוט לוקחים אחד, והבורג השלישי, וככה אנחנו עושים גם בצד השני. אוקיי, הרכבנו מסילה אחת על צד ימין של המגירה, הרכבנו מסילה שנייה על צד שמאל של המגירה, ובעצם מה שאנחנו עושים, הרי זה החלק שישב בצורה כזאת על צד אחד של המגירה, זה החלק שישב בצורה כזאת בצד השני של המסילה, ואנחנו רק רוצים לבדוק עכשיו איזשהו משהו אחד קטן. הרוחב מפה עד פה, אנחנו רוצים לוודא
שלא חסר לנו, זאת אומרת אנחנו נמדוד עכשיו כמה מכאן עד כאן. יש לנו פה 77 סנטימטר, ומה שאנחנו רוצים לבדוק, זה שפה הרוחב שבו המסילות צריכות לשבת בתוך הארון לא גדול מ-77 בצורה משמעותית, כי אם זה יהיה גדול מ-77, מה שיקרה, המסילות של המגירות לא יוכלו לשבת על המסילות שפה והם פשוט ייפלו. ולכן מה שאנחנו נעשה, אנחנו מראש כבר הכנו, אנחנו צפינו שאולי יכולה להיות כזאת בעיה, אז אנחנו מראש הכנו סרגלים שיהיה אפשר לשים אותם בין הדופן של הארון לבין המסילה, ואז פשוט הם ייתנו עוד טיפה רוחב שחסר לנו. כי מה שקרה עם השנים, הארון, הדפנות שלו קצת זזו באיזה מילימטר או שניים. אז אנחנו עוד לא יודעים אם זה מפריע לנו או לא, אבל אנחנו נמדוד. אז עכשיו אנחנו ניקח מדידה מפה לפה, ואנחנו נראה כמה יש לנו שם. ואם אנחנו מסתכלים, אז יש לנו פה 77 סנטימטר ואולי עוד מילימטר או שניים, שזה המרווח, זה החופש שהמגירה הזאת צריכה. אם היה לנו שם 77.5, אז אנחנו כבר היינו צריכים להוסיף את הפס הזה או בדופן הזאת או בדופן הזאת, זה לא ממש משנה. אז מה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו נפרק את המסילות האלה ונרכיב במקומם את המסילות החדשות. אבל לפני שאנחנו מפרקים, מה שאנחנו נעשה, אנחנו רוצים בעצם, המסילה הזאת היא מסילה זהה, היא אותו דבר בדיוק. מה שאנחנו רוצים לראות זה לראות פה באיזה חור זה ישב, כדי שאנחנו לא נצטרך לקדוח חורים חדשים ונוכל פשוט באותם חורים קיימים לעשות, ומה שאנחנו מרוויחים מזה זה שאנחנו שומרים על הדיוק המקורי של המסילות האלה. אנחנו לא צריכים להתחיל עכשיו לכוון מחדש את המסילות למעלה או למטה. אז פה בעצם יש לנו את החור השני מבין השניים, גם פה יש לנו את החור השני, ופה יש לנו את החור הזה, שהוא אחד לפני האחרון. אז אנחנו נזכור חור שני וחור אחד לפני האחרון. אז אנחנו נפרק ונרכיב. פרקנו את המסילה, ואמרנו, יש לנו את החור השני, ואת החור השני פה, והאמת שהחור האחרון כבר מסומן לנו, אין לנו הרבה אפשרויות, אין לנו מקום אחר להכניס. אוקיי, זה אחד, אנחנו נעשה את אותו דבר גם למסילה השנייה. אוקיי, אנחנו החלפנו את המסילה בצד ימין, החלפנו את המסילה בצד שמאל, מיקמנו את הברגים בדיוק באותם מקומות שהם היו קודם, זה היה פשוט. אני רק רוצה שנעיף מבט על המסילות הישנות, ונראה עד כמה הם היו שחוקות. שימו לב פה, הגלגל בכלל נטחן, אתם רואים שיש פה פסים מהמסילה שפשוט תחנה אותו, וגם הגלגל הזה הוא כבר לא מי יודע מה יושב טוב, ובכל מקרה המסילות האלה, שימו לב שפה בסוף המסילה כבר לא מתיישבת טוב ועקומה, ואתם רואים יש פה שחיקה, ואם תסתכלו אז אתם רואים שזה גם כן עקום וזה ישב לא בסדר. אז זאת הסיבה שהמסילות האלה נשחקו. מה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו פשוט ניקח את המגירה ונלביש אותה במקום ונראה שהיא באמת נעה על המסילה בצורה חלקה. זאת המגירה, ואנחנו פשוט מושיבים אותה, את הגלגל בתוך המסילה בצד ימין, את הגלגל בתוך המסילה בצד שמאל. אנחנו צריכים טיפה להרים אותה, ואז אנחנו מושיבים אותה, והיא יושבת בדיוק במקום. עכשיו אנחנו רואים שפה לא חסר לנו, אין לנו פה מרווח מיותר, יש פה אולי איזה מילימטר, ואם אנחנו קצת משחקים עם המגירה ימינה שמאלה, אז אנחנו רואים שהיא לא רוקדת, היא לא זזה, זאת אומרת היא יושבת במקום והיא לא מחליקה, היא לא נופלת מהמסילה. זהו, זה בעצם אומר שהמסילה יושבת טוב כמו שצריך. ומה שנעשה, אנחנו פשוט נעשה גם
את אותו סיפור גם לכל 3 המגירות האחרות. אוקיי, אנחנו הרכבנו גם את המסילות של המגירה השנייה, ובמגירה השנייה הבעיה שחששנו ממנה שהדפנות התרחקו קצת, הבעיה הזאת קרתה, ואיך אנחנו רואים את הסימנים שלה? ברגע שאנחנו מרכיבים את המגירה במקום, שימו לב, יש פה מרווח מאוד גדול. אנחנו ממש רואים את הגלגל, אנחנו ממש רואים פה את הגלגל שהוא כאילו לא יושב במקום. ואם אנחנו, אתם רואים, המסילה החליקה מהמקום שלה. אתם רואים? שימו לב, המסילה החליקה מהמקום שלה. אתם רואים היא עכשיו כאילו יושבת, אבל מצד שני אם יהיה קצת עומס על המסילה, היא ישר תיפול. ולכן אנחנו צריכים לשים בין הדופן של הארון לבין המסילה איזשהו מרווח. אז אנחנו נוציא רגע את המגירה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפרק את המסילה, או את המסילה הזאת או את המסילה הזאת, זה לא ממש משנה, אבל לפרק אותה, ולשים בין הדופן לבין המסילה איזשהו מרווח. המרווח זה בעצם איזשהו חתיכת דיקט, רוחב של בערך 4 סנטימטר או משהו כזה, זה לא ממש משנה. האורך שלו הוא בדיוק כמו האורך של המסילה, שזה אורך 45 סנטימטר. ומכיוון שאנחנו לא יודעים כמה בדיוק רוחב לשים, זה בעיקר קצת ניחוש וניסוי וטעייה, אנחנו קצת מנחשים, אז יש לי פה משהו שהעובי שלו הוא 2-3 מילימטר, ומשהו פה שהעובי שלו הוא 3-4 מילימטר. האימור שלנו זה שאנחנו נצטרך את העבה יותר. ומה שאנחנו עשינו, אנחנו פשוט לקחנו את המסילה הישנה, אנחנו סימנו איפה היו החורים המקוריים, ועשינו בדיוק את אותם חורים גם בדיקט הזה. אוקיי, חור הראשון, חור השני, חור השלישי. אנחנו נוציא את המסילה מהמקום שלה, נדחוף את זה ביניהם, בין הדופן לבין המסילה, ונבריק את הברגים חזרה, ואז נשים עוד פעם את המגירה ונראה שהיא יושבת כמו שצריך. ככה נראית המסילה אחרי שהרכבנו את ההגבהה או את ההסתה או איך שלא נקרא לזה, את התוספת של הרוחב. אז זה הדופן המקורי, זו המסילה, ופה באמצע שמנו את הדיקט הזה שבעצם נותן לנו מרווח בצורה כזאת שאנחנו נחפה על זה שהדפנות של הארון עם השנים יתרחקו הצידה. עכשיו ניקח את המגירה, נלביש אותה ונראה שזה באמת פתר את הבעיה. וזה באמת פתר את הבעיה, ואנחנו רואים שיש לנו פה מרווח אפסי, ואם אנחנו משחקים המגירה שמאלה וימינה, אז בעצם היא יושבת טוב והיא לא נופלת. רק מה שכן, דבר אחד חשוב, מכיוון שהברגים ששמנו פה הם ברגים שהם מאוד מאוד קצרים, אלה הברגים המקוריים שהיו, יש לנו כאן חורים נוספים, יש לנו פה עוד חורים נוספים, אנחנו נשים עוד 2 או 3 ברגים רגילים לחיזוק בחורים האלה, נגיד בורג אחד פה, בורג אחד פה, בורג אחד פה, כדי שהם ייתנו אקסטרה חיזוק, מכיוון שהברגים האלה יכול להיות שעם הזמן ועם העומס שיושב על המגירה, יכול להיות שהם כבר לא יחזיקו. אז אנחנו פשוט נשים פה עוד כמה ברגים לחיזוק נוסף, ברגים רגילים, פשוטים, קצרים, בערך באורך כזה, כדי שלא ייצאו מהצד השני של הדופן. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף בקלות מסילות למגירות בארון. פשוט קונים מסילות חדשות לפי האורך של המסילה הקיימת, ועושים את זה בצורה קלה, פשוטה, ממש, בגרוש וחצי, בכיף גם. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, אתם מוזמנים להשתמש בהם, לשתף בהם אחרים, ליהנות, לעבוד אותם ולחסוך כסף. אז להתראות.